להרים, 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 זה לא בקצב, רק שלא משנה, זהו, בסדר, תודה רבה. חברים, ערב טוב, נעים מאוד, אני אבי צדקה, אני הבעלים של דוקטור לינקדין. אני הולך לדבר איתכם היום על משהו שהוא רלוונטי לכולם. רלוונטי לכולם, זה לא משהו שכתוב פה על הלוח, אני כן הולך לכתוב על הלוח. רק הדבר הזה, זה דבר שכולכם הולכים לפגוש, זה דבר שכולכם מתנהלים איתו, וזה קשור לכל מה שאתם עושים בחיים. ממש, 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 ממש ככה. זה, אני הולך לשים כאן. אני הולך לדבר אחד על אופטימיות, על אנשים שהם ריאליסטים, ועל פסימיות. כולנו באיזשהו מקום, בכל דבר בחיים, מתחלקים לאחד משלושת הדברים האלו. אופטימיות, אנשים ריאליסטים, ופסימיות. אוקיי? יש דבר אחד שהוא נקרא החיים. החיים זה דבר נתון. אנחנו יכולים לאהוב את מה שקורה, אנחנו יכולים לא לאהוב את מה שקורה, להיות אופטימיים, הפעולות שלנו יהיו אופטימיות, הן יהיו מסוימות. אותו דבר לגבי ריאליסטים, אותו דבר, ריאליסטים אומרים או ריאלים? ריאלים, ריאלים, סליחה. ריאלים, והפסימיים גם כן, זה משפיע על הפעולות כל הדבר הזה. אני רוצה לספר לכם משהו מהסיפור חיים שלי. אני, מי שיודע, לפני 10-11 שנים, לפני שהייתי בפעיל בעולמות הלינקדין, היה לי עסק של משלוחים של אלכוהול, אני ועוד שני שותפים. הקמנו את העסק, העסק רץ תקופה, הביא בהתחלה מספרים, כמה עשרות אלפי שקלים, באמת משהו יפה, והתחלנו להיכנס איזושהי פינה. אני עושה את הסיפור הזה קצר, בסוף הגענו למצב ששלושתנו מושקעים, גם מבחינת אנרגיות, גם מבחינה כלכלית כמובן, נפשית. הגענו למצב, אני אמלך ממש ממש לסוף, שאנחנו מגיעים לאיזשהו מצב, שאנחנו יושבים בחדר של הרואה חשבון, שלושתנו מסתכלים אחד על השני, ואף אחד לא יודע איפה הוא קובר את עצמו. מסתכלים אחד על השני. אז מה, עכשיו זה חברים שהם כמו אחים, תבינו, זה חבר'ה ששירתו איתי ביחד, זה חבר'ה שהיו איתי בתיכון. פתאום אתה מצאת לך באיזושהי סיטואציה, אתה יושב, אתה מסתכל על אחד החברים הכי טובים שלך, והוא מסתכל עליך, אז אתה כזה חושב, בונה, כמה הפסדתי בגללך, היה מניאק, והוא כזה גם כן חושב על זה. וזה לוקח אותי לאיזשהו מקום, אני אשנה, כאילו, אני ממשיך את הסיפור הזה, לוקח אותי לאיזשהו מקום, היה איזשהו סיפור מאוד מפורסם על שני עבריינים. אני לא אגיד את השמות שלהם, אתם מכירים אותם בטוח, משפחות פשע מאוד גדולות בישראל, שתיהם קיבלו מאסרי עולם, הושיבו אותם ביחד תקופה באיזשהו תא. ומספרים שאחד בלילה, אחד, לא, זה לא בשעה אחד בלילה, אחד בשעות הלילה, היה מסתכל מהחלון של התא, והוא רואה את הסורגים, והוא אומר, בוא, אני הולך להיקבר פה. אני הולך, אנשים הולכים להפקיר אותי פה, לשכוח אותי פה, אני הולך לרכב פה כמו כאילו, זהו, אני מת, נגמרו החיים שלי. והשני, אני מסתכל, והוא רואה את הכוכבים, והוא חושב, מה יקרה שאני אצא? שאני אצא, אני אעשה ככה, אני אשתי תחכה לי, הילד שלי יהיה כבר אחרי 25 שנה, הוא יהיה בן 30, אני אצטרף אליו לעסק, אתה יודע מה הולך להיות? אני הולך בחורות, מי ישמור לאשתי איזה אמונים? אני אעשה ככה, ואני אעשה ככה, ואני אשלים, ופום, אני מחכה כבר למחר, וצחוקים וזה. אמיתי לגמרי, הם יושבים באותו תא, חולקים את אותו עתיד, וזה מה שאומר לכל אחד בראש. אחד מסתכל על החלון והוא רואה דבר אחד, השני מסתכל על אותו חלון, רואה דבר אחר לגמרי. ישבתי שם, ואחד מהחבר'ה, אנחנו היינו שלושה, אחד מהחבר'ה בא, והוא אומר לי, תשמע, אבי, לא יודע, לאיפה הולכים מפה? לאיפה הולכים מפה? כאילו, באמת, אני מושקע עשרות אלפי שקלים, אני לא אגיד סכומים, רק עשרות אלפי שקלים, ולא 20, ולא 30 אלף. אני לא יודע מה אני עושה, כאילו, מה אני הולך מכאן? מה אני עושה מפה? ללמוד, אין לי כסף ללמוד. לפתוח עסק, אני כנראה לא אפתח, וואלה, לא הצלחתי עם החברים הכי טובים שלי. השני בא אומר, תשמע, בוא נראה מה נעשה, ההורים יעזרו. ואני חשבתי כבר על העסק הבא, כבר הכרתי את הלינקדין. היה לי איזשהו פתיח, איזה שביב תקווה, שאולי עם הדבר הזה אני אפרוץ. אמרתי, עם הדבר הזה אני אהיה תלוי רק בי. עם הדבר הזה אני יכול למכור אותו לבן אדם כמו שאני מאמין בזה, והדבר הזה יצליח. ואני רוצה להגיד לכם שהדבר הזה, הידיעה הזאת, היא החזיקה אותי בימים הקשים האלה, שבא לך הביטוח לאומי, חביבי, לשלם. אוקיי, בא לך מע"מ, תשלם. רואה חשבון עורך הטלפון, אתה יודע שזה טלפון לא טוב, אתה כבר יודע את זה, אתה יודע, זה לא שאתה מרגיש, זה ידיעה, זה לא הרגשה. ושרדתי את זה. והרגעים האלה שישבנו שלושתנו באותו חדר, זה רגעים שאני לא אשכח בחיים שלי. יום ראשון, 9 בבוקר, אתה יושב,
אצל הרואה חשבון, את הילד שאתה חושב שאתה שאתה את עצמך איזשהו בוס גדול, אתה איזשהו איש עסקים, איזה ביזנסמן, ולפעמים אתה מגלה כאילו ש... אתה מפחד להיכנס לחשבון בנק שלך כאילו. אתה מפחד להיכנס לחשבון בנק שלך, אתה חושב כאילו, בוא אני יוצא מפה, אני חוזר באוטובוס, אמיתי לגמרי. אני חוזר באוטובוס, מה אני עושה אחר כך? רגע, איך אני איזה? שמעתי שיש איזושהי משרה, ראיתי איזשהו פרסום. זה המחשבות שעברו, ולפחות שהם שיתפו איתי. ואני חשבתי אופטימי. שוב, אנחנו אותה סיטואציה, חבר'ה, אנחנו בני אותו גיל, אנחנו גרים באותו אזור, חולקים את אותה מציאות. ממש, משפחות פחות או יותר אותו נקודת פתיחה. חולקים את אותה מציאות. ומה שיחזיק אותי, זה היה אופטימיות. חבר'ה, אני רוצה שנחשוב איך אנחנו לוקחים את המציאות שלנו ומסתכלים עליה אחרת. לקחתי טוש, צבע הכי לא זה, אני מקווה שהוא עובד, כן? היום הטושים עובדים ממש ממש טוב. זה קטע לשם שינוי. בסדר? אז חבר'ה, לא משנה מה קורה. באמת אם זה בעסקים, אם זה בחיים האישיים, אם זה באמת בכל דבר. אני חושב שאנחנו חייבים לקחת כל סיטואציה. כי אם אני רואה את הדבר הזה ככה, אומר, אוקיי, זה ככה. לא. לא! עובדה! היינו באותה סיטואציה, היינו אותם שני עבריינים. חבר'ה, אחד מסתכל לחלון, בחלון, ורואה סורגים. אומר, זהו, אני מת כאן. השני מסתכל בחלון, ואומר, בונה, אני מחכה למחר. אני מחכה למחר, איזה צחוקים יהיו. ובחדר אוכל, ובקנטינה. עכשיו, שתיים אין כסף לקנטינה, בקנטינה, המקולת של... אין להם כסף לקנות ולהסתדר. ועדיין, אחד בדיכאון טוטלי, והשני פורח. בסוף, המצב אותו מצב. זה אני מסכים, אנחנו לא יכולים לשנות אותו באותו רגע. זה מצב נתון. רק אם אנחנו נגייס את הדבר הזה, עם הכתב המכוער הזה, את האופטימיות, אנחנו נצליח. ואני רוצה להגיד לכם דבר כזה, האופטימיות הזאת היא דבר, אני כבר נגמר לי הזמן, רק שורה האחרונה, האופטימיות הזאת היא דבר שיחזיק אותי במשך כל כך הרבה שנים, להגיע למצב שגם מה שהיה קשה, וגם שחשבתי ותוכניות שבניתי לא הצליחו, עדיין המשכתי, והתמדתי והייתי עקבי, ובסוף הדבר הזה הצליח. ולכן, מי שיגייס את האופטימיות, יצליח. תודה רבה. תודה, תודה, תודה.